זה חג החנוכה מתקרב, והיום הבית ספר עושה פעילות. אנחנו מוסרים דרישות שלום לילדי בני עקיבא, בבית ספר עקיבא. אנחנו מכינים כל מיני נרות וחנוכיות, דברים שקשורים לחנוכה, ושיהיה לכם חג שמח. חג חנוכה שמח ושיהנו מהחג הזה, כמונו, בבאר שבע. אני רון, מבית ספר מענית בבאר שבע, ואני רוצה לאחל לכם חג שמח ודרישות שלום. שלום, קוראים לי עדן. אנחנו רוצות לברך אתכם לחג החנוכה. שיהיה לכם שנה נפלאה ושתאכלו הרבה סופגניות. עם הרבה אור ושמחה. הרבה לבבות. והרבה סופגניות. שיהיה לכם חג שמח. ומלא אורות. באהבה, כיתה 2, בית ספר מענית. בוקר טוב לכולכם. הרבה למדתם על חג החנוכה, אני לא בא לחדש לכם, אני רק בא לסכם את העניינים ולתת לכם את ברכת החג כדרכי. באותה תקופה, בימי בית שני, היוונים היה קשה להם לקבל את אורח החיים והאמונה שיש לנו היהודים. מאוד לא יסתדר להם מה זאת אומרת שאנחנו שמים מזוזה בפתח הבית, מה זאת אומרת שנערים מניחים תפילין, מה זה השבתות והחגים שיש לכם, מה זה ברית מילה. וזה לא יסתכם רק בוויכוח אידיאולוגי, אלא זה ממש התפתח למלחמה. זו הייתה מלחמה כל כך קשה שהם באלימות החליטו לכפות עלינו את דרכם ולהפריע לנו לחיות את חיינו. והם הודיעו חד משמעית שמי שלא יישמע להם, אחת דתו למות. ואתם יודעים ילדים, שהילדים המשיכו במסירות נפש ותוך סיכון להתחבא במערות ולהמשיך להיות קשובים למורים ולמורי הדרך ולשמוע על המורשת שלנו. ואתם יודעים ילדים מה הילדים היו עושים? כשהיו מתקרבים היוונים, הם היו מיד סוגרים את הספרים ומה עושים? ומשחקים במה? יפה מאוד, יפה מאוד, וכך הם חשבו שבעצם כל הזמן הם רק שיחקו ולא למדו. עד שמתתיהו ובניו, כמו שאתם יודעים, החליטו שהם יוצאים למרד ולמלחמה. מתתיהו בא וצועק, מי להשם אליי? כמה באו? לא הרבה, קומץ קטן של אנשים. כמה כלי נשק היו למתתיהו ובניו וקומץ האנשים? הרבה או קצת? קצת מאוד. כמה לעומתם היה הצבא היווני? גדול וחזק. אבל מכבי זה ראשי תיבות מי כמוך באלים השם. הם הלכו מתוך אמונה ותפילה חזקה, יצאו למלחמה, ואכן קרה הנס, ואותם מעטים וחלשים ניצחו את הרבים. ואז אתם יודעים, הם מגיעים מיד לבית המקדש, מחפשים שמן, היוונים שפכו את כל השמן וטימאו אותו, ובסוף מצאו כד קטן, ובתוך אותו כד הייתה כמות קטנטנה שהייתה אמורה בעצם להספיק רק ליום אחד. ומה קרה בסוף? הספיקה ל8 ימים. איך זה יכול להיות? איך זה קרה? זה היה הנס של חג החנוכה. ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו. לילה ויום סביבוננו ייסוב, סופגניות נאכל בם לרוב. האירו, הדליקו, נרות חנוכה רבים, על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. שלום לכל ילדי קנדה במונטריאול, בבית ספר עקיבא. אני רוצה לאחל לכם חג שמח, שיהיה לכם כיף שמה במונטריאול. אני מקווה שאתם גם שמחים וגם עושים
דברים שקשורים לחנוכה, וזהו. אני בכיתה ג'2, בית ספר מענית, חג שמח לכל בית ספר עקיבא, ושכולם יהיו שם בריאים. לא יודעת מה להגיד. שלום, אני נועם, אני בן 8, שלום לכל בית ספר עקיבא, חג חנוכה שמח. שלום ילדי קנדה, לכיתה ג' אחת של ירדנה. עכשיו תכירו את אילי, עכשיו תכירו גם את אבי, עכשיו תכירו את אבי בשני, עכשיו תכירו אותי, עידו ברבי. גילו המכבים גיבורי החיל, שישו ושמחו יומם וליל. גילו המכבים גיבורי החיל, שישו ושמחו יומם וליל. גילו המכבים גיבורי החיל. I'm Heidi and I am in Kita Aleph and my class is right over there. And I want to wish you a nice Hanukkah time. ואני בכיתה א' אחד, וקוראים לי היידי, ושם הכיתה שלי, ואני רוצה שיהיה לכם חג חנוכה שמח.